פנים. על הכיפק. טוב, אז קודם כל תסביר לי מה התפקיד שלך פה ביחידה. אני מפקדת צוות, יש לי 20 שוטרים תחתיי פה ביחידה, שאני אמונה גם מעבר לנהל את העבודה בשטח, גם לטפל בהם באופן אישי, בבעיות השוטפות שלהם, ביציאות שלהם הביתה, כל הדברים האלה שמשתמעים במהלך השלוש שנים השירות שלהם, וגם חבר'ה שעובדים פה בקבע, אותו דבר. ו-20 החיילים האלו הם כולם בנים? יש, היה לי, אוקיי, עד עכשיו יש לי 20 בנים, כן. בדיוק עד לפני יום היה לי גם שוטרת, אבל כבר 20 חבר'ה, בנים. איך זה להיות המפקד של 20 חבר'ה? תשמעי, זה לא... זה נשמע לי הכי כיף. זה, כן, זה, אני חושבת שזה מאוד מאוד מאתגר. ואני בכלל פה בחברה מאוד מאוד גברית. ואת חייבת לעצב את עצמך בהתאם, ולהיות מה שנקרא חזקה, ולא לתת לאנשים פה לנסות לתפוס אותך ברגעי תורפה שלך, נקודות תורפה שלך. Okay. אבל זה איפשהו מחשל, ואני חושבת שזה גם נחמד. אני מאוד נהנית. מאוד okay. נהנית. והבנתי שממש חלמת להיות לוחמת מג"ב, נכון? כן. אני התגייסתי בינואר 2002, הייתי בצה"ל, יועדתי להיות עובדת מעבדה. ביחידת אבח, הייתי 7 חודשים בתפקיד הזה, ובמהלך כל התקופה הזאת שהגעתי את צהל, את המפקדים שלי, בבקשות לעבור למגב, לגיבוש לוחמות, עושים גיבוש לפני שיוצאים. אוקיי. ובהתחלה לא נתנו לי, הייתי צריכה מה שנקרא ממש להתחנן שם לחבר'ה, ובסופו של דבר, מה שנקרא, עם הרבה אמון ורצון חזק, בסופו של דבר הגעתי לגיבוש, עברתי את הגיבוש ויצאתי למחזור לוחמות אוגוסט 2002. ומשם התגלגלתי, יצאתי לשטח, הייתי בירושלים, רוב השירות שלי בעוטף ירושלים. למה מג"ב, אבל? אני גדלתי בבית שמאוד דרבנו אותנו לשירות בצבא ולעשות את זה כמו שצריך, על הצד הטוב ביותר. גם אחותי קצינה בשב"ס, אחי קצין בצה"ל לשעבר, עד לפני שנתיים. ואני חייבת להשלים את השושלת, לא לשבור את השרשרת הזאת. תספרי לי קצת על ההווי פה, ביחידה. אוקיי, מבחינת ההווי ביחידה, אנחנו נמצאים פה רוב הזמן בעבודה שלנו. העבודה שלנו, האמת היא די מאתגרת. אני שם לציון. אל דברי איתי על עבודה, הווי. סליחה, הווי. החבר'ה פה מאוד מגובשים, חבר'ה טובים. לרובם אנשי קבע פה, שחתמו קבע. אז את מדברת פה עם חבר'ה מאוד רציניים, מבינים עניין. הגיעו לנו... מה עם צחוקים? וואי, זה לא חסר. יש צחוקים, יש פה הרבה חבר'ה שהם... יש להם שריטה, ובמובן החיובי אני אומרת. זה מוסיף מאוד פלפל לעבודה, ומניעים את זמננו פה. אז זהו, כי אני הבנתי שאנחנו קצת פספסנו, כי היה כאן מישהו שהיה ככה שם אחרי... וואי, היו פה שניים, נכון, היו פה שניים. שני חבר'ה שהשתחררו, אחד השתחרר ואחד עבר לירושלים, ואני מאמינה שאם הם היו פה, בוא נאמר... אם היה לכם פה איזשהו בן אדם שהיה צריך פה להביא מוזיקה, אז הייתי אומרת לכם, תוותרו על זה, הם יעשו לכם את הכל. כן. אני עושה לכם פה מוזיקת רקע ובלגנים וצחוקים. לצערנו, אחד השתחרר ואחד עזב, ו... יואו! יואו, לא מאמינה! ובדיוק אני... יואו, יואו. בדיוק היא אמרה שאם היית פה, אז לא היינו צריכים להביא זמר, ולא היינו צריכים מוזיקה, כי הייתה סתם... טוב, אז זה הזמן להגיד שגם הוציא... תקליט אנחנו ו... אנחנו יודעים. סינגל. סינגל חדש. הנסיכה שלי, נכון? שהוא הקדיש, הוא כתב את זה עליי דרך אגב. תגיד, אבל אתה באמת, כי הם ממש מרגישים בחסרונך פה, כל החבר'ה. אתה באמת היית כאן... הדבר הראשון שאמרתי לה... תחקירן שלהם שבא, שחבל שלא הגעת חודש לפני כן, חודשיים לפני כן. היית פה, אני מאמינה, זוכה פה לעוד... עוד איזשהו נקודת תרבות ביחידה הזאת. טוב, לפני שנשמע אותך שער, אני אזמין את אלון ואפרת, ברשותכם. הלאה. שיצטרפו אלינו, שישמעו אותך גם שער. שלום. רואים אותנו כל היום כאן. אני רוצה להיות הנסיכה שלך גם. שמע. אתה שער לי גם? לא הלכתי מיני. לך נותנים נשיקה. ולשירה. תודה. מה אתה שער? טוב, אתם מוכנים? כן. איך לא הקשבת? אנחנו? כן, מוכנים? נסיכה שלי. את לא להזיל דמעות. יאללה. אז נלך על זה? אתה מוכן? יאללה.
חלומות אותם חלמתי ופיללתי בליבי כמה עברתי וחיכיתי רק לך נסיכתי הרגעים שאת אוהבת ונוגעת בגופי כל אשר איתך עברתי זה גורם לי אושר אמיתי יום יבוא ויתגשם חלומי וחלומך תפגשי לבן ולחיים לאט נלך נסיכה שלי את מאירה לי את חיי כמו בשמש כמו הירח הלבן גופי מלא ברגש נסיכה שלי אני אוהב